אנחנו נכנסים כרגע למסגד שבו נמצא מתחת למסגד בקומת מרתף, מחסן, אמל"ח ומעבדה של רקטות של החמאס ומלא מלא מטענים וחומרי חבלה וחומרי נפץ. אנחנו לוחמי גדוד של מערך פיקוד הצנחנים ביחד עם מוכנים הנדסה מיוחדים נמצאים מתחת למסגד בלב העיר עזה. נמצאה פה מעבדה של רקטות כיחידת של החמאס, שמערכת החמאס משתמש במסגדים לרצח נשים וילדים. אפשר לראות את כמות האמל"ח הבלתי נתפסת שהאויב מחביא פה. מנת הפשיטה בקומת המרתף, מצאנו חדר בקירות בלוקים שהפשיט אותנו, הוצצנו את קירות הבלוקים, באמת גילינו מעבדה לייצור אמל"ח של החמאס ופיר שמוביל לבית התת-קרקעי. החמאס הסתיר את הפס ייצור הזה בתוך המסגד. אפשר לראות את הסימנים של הפיצוץ. לאחר שהוצצנו את הקירות, גילינו שני דברים, אחד מהם זה פיר. עומק משהו כמו 5 מטר, שנמצא ממש פה מתחת למסגד, פה במרתף שלו. זה מה שנמצא כחלק מהפשיטה. ניתן לראות פה כל מיני דברים ייצור אמל"ח. פה אפשר לראות על הלוח את הסרטוטים של הרקטות. בחדר הזה ניתן לי ממש לראות המון המון חלקים שיצאו אמל"ח, פצמ"רים, רש"קים תרמוברים, RPG,